אגיד כמה מילות סיכום של ההתכנסות הזו. כל הרעיון של לאום ישראלי או זהות ישראלית, יש גיבורים, אולי אפילו גיבורים מיתולוגיים שאני חש צורך להזכיר אותם. הראשון הוא כמובן הלל קוק, שלשמחתי הרבה הכרתי את אשתו, נילי קוק, שנמצאת איתנו פה, ושפרופסור אגסי היה חברו הטוב, האיש היה חבר האצ"ל והיה חבר באספת העם, והיה הראשון שהבין את מה שאנחנו מדברים פה מתוך אינטואיציה, מתוך גאונות, כבר ב-15 למאי 48. הוא ידע מה הולך לקרות, הוא ידע שזו התקלה הגדולה, ואני חושב שקוק צריך לקבל את מקומו הנכון, ואני מקווה שיבוא יום והוא באמת יתפוס את מקומו כאחד הנביאים הגדולים של הלאומיות הישראלית ושל הישראליות, אם תרצו, המדיניות התקנית. האדם השני הוא כמובן יוסף, שדחף לכיוון הזה שנים רבות, כפי שאתם רואים, ללא לאות, ועושה עבודה מצוינת, כי הוא העמיד תלמידים הרבה. הייתי רוצה לחשוב שאני אחד מהם, ואני מקווה שאני אהיה. עוזי אורנן כמובן, שבא מזווית אחרת, מהזווית הכנענית, אבל גם הוא דחף לכיוון, ובזכות העמותה, אני ישראלי, והבג"ץ שהוא הגיש, הוא הניח את זה על מפת ההיסטוריה. בני פלד, מפקד חיל האוויר לשעבר, שהתבטא בצורה בוטה וחריפה כשהוא ניסה להבין את המצב בישראל, קרא לזה ועד הקהילות, גם הוא ראוי למקום נכבד. הייתי רוצה לחשוב שאולי הכנס הזה שעשינו פה, הוא לא רק העלה באוב את קולם של הגיבורים האלה, אלא הוא יהפוך את הקול הזה לקול מהדהד, ואנחנו נזכה בזכות הכנס הזה לראות איזושהי נקודת ציון על ציר הזמן שממנה ואילך הדיון על ישראליות באופן כללי הולך ומתפתח, וגם הופך להיות לדיון קונסטרוקטיבי שפותר לנו, כפי שאתם שמים לב, הרבה מאוד מהבעיות האינרנטיות של המדינה. תודות אחרונות, אני חייב תודה ליוסי ברנע שנמצא פה איתנו, האיש שדחף, הטריד, האיץ בי, דחק בי לארגן את הכנס הזה. תודה רבה לאנשים בקריה האקדמית אונו, לרנן ארטמן שעמד מאחורי הכנס הזה, ולישי שדחף את השיווק ואת כל הפרסומים למיניהם. והתנצלות אחרונה שאני חייב למיטל, יואלה ותמר, הפאנל שלכם היה פנטסטי, אני מצטער שהוא היה דחוק בזמן, ואני נורא מצטער שלא היו שאלות, אבל תודה רבה לכן על כל מה שאמרתם שם. ותודה רבה לכולכם שבאתם.